אנחנו כרגע נמצאים באמצע השביל, לא באיזה מקום שהוא אחר, באמצע השביל שעליו דיברתי קודם שהקרמליטים גבו בו כסף. ואנחנו ממש נמצאים בשביל, אתם רואים את הים מקיף אותנו בשלושה עברים. הנקודה הזאת היא גם נקודה שבה אתם יכולים להרגיש את הבריזה הנפלאה, ויש כאן גם ימים עם רוח מאוד נעימה. ולכן ניצלו את זה בשביל להקים כאן תחנת רוח. ולצערם רב שהקרמליטים תחנת רוח הזאת מעולם לא יצא אל הפועל ומעולם לא סיימו לבנות אותה, ולכן בשנות ה-60 הם החליטו להסב את המבנה הנטוש לקפלה ולקרוא את הקפלה על שם משפחה הקדושה. עם זאת ראיתי ברשומים של המנזר מהשנים האחרונות, סליחה? של המאה ה-20. בשנות ה-60 של המאה ה-20 תושבים מגיעים לכאן הרבה, מונעת מהם להשתמש פה את המקום לצורך ההתמודדות. ביישובים השנים האחרונות ראיתי שהם התחילו לקרוא לקפלה על שם האב סיימון סטוק, שמצאתי פה ביישובים שהוא אחד מאבות המנזר של אמצע המאה ה-19. אני עדיין לא יצאתי להגיד בדיוק באיזה שנים, אבל אני מקווה שאתם תסלחו לי בנקודה הזאת שאני לא מלך את הנתונים הכי מדויקים בעולם. אבל הוא אחד מאבות המנזר ש... שהוקדשה למעשה כל הגזרה הזאת של ההר לפני מספר שנים, אני גם לא יודע לומר מתי. הבסיס שנמצא למעלה, שמי שראה כבר הקשר את הזיכרון שלו כאן למטה, זה בסיס שנקרא כיום שם יעקב שכטר, זיכרונו לברכה, שהשבוע עברו 66 שנים לנפילתו. יעקב שכטר היה מהנדס שלמד הנדסה בטכניון ולאחר מכן של דרכים לכיוון ההר, דרך סטלה מארס שבאה עלינו עם המכוניות דיילים הייתה קיימת באותה תקופה. השביל כאן היה שביל רגל לא מתאים לזה, והוחל בסריטה של דרך שעולה מהשכונות שם, שפרינצק בין הים, למעלה הדרך של קטר, דרך צרפת שמגיעה למבנים שנמצאים שם, שנמצא כאן הרבה יותר טובים אחר כך. דרך צרפת שבשבילה נזכרו כוחות המצרים הלבנים ונוסף המצרים הלבנים, היא שכל האזור שסבב את הבסיס למעלה, הן את הבסיס של הרדאר שאנחנו רואים היום, הן בעיקר את הבסיס של הרדאר שנמצא בצד השני של חברת סטלה מאריס, הכל היה מבוקש. מבוקש בצדק בגלל שהמתח פעמיים פרוצץ את הבסיס וניסה פעם מסוימת נכשל עוד ב-46, וסיפור שכאמור אני אגיע אליו בסיום שנעשה של בהמשך. אז חיל ההנדסה החל לפנות מוקשים, ולצערם הרב דווקא מפקד הכוח של ההנדסה שבעצמו עשה את האחראי המפורסם של צה"ל, הוא יעקב שכטר, זיכרונו לברכה, שנהרג מפיצוץ של מוקש בתאונה בפינוי של אחד משדות המוקשים בראש דרך צרפת. אז זכרו הבססון הקטנצ'יק של המגדלור של על ארמונו של עבדאללה פחה. ואת שלט ההנצחה שמו כאן למטה, אין לי מושג למה שמו אותו כאן למטה במקום שלא בצורה מכובדת שם למעלה. באמת, זה באמת צורם לי מאוד. עכשיו אני רוצה לספר על התצפיות הנפלאות שיש כאן, המגדרות עם הספסלים. הן מחזירות אותנו ל-1940. אמצע מלחמת העולם השנייה, הבריטים בתבוסה באותה תקופה, לונדון מופצצת בידי לילה בידי מטוסים גרמנים, בידי טילי V2, והגרמנים שועטים לתוך רוסיה, מתחילים להביס את הצבא של סטלין, שועטים גם בצפון אפריקה בחלק המערבי באותה תקופה ועדיין באזורי החוף, אבל הבריטים מובסים בקרב אחרי קרב, ארצות הברית עדיין לא נכנסה למערכה בכלל, והמצב רע, רע ומר בארץ. וההנהגה של המזרח התיכון, ההנהגה הבריטית של המזרח התיכון, שהבסיס שלה באותה תקופה ישב בקהיר, אבל בסיס המשנה שלה היה
היה בירושלים, החליטה, לא, ארמון הנציב עדיין לא נבנה בעודנו. סליחה, ארמון הנציב כן, אבל זה הבית שלו. וזה הבית שלו רק האחראי, לא על המזרח התיכון, רק אחראי על פלסטינה. אני מדבר על הנהגה הצבאית שפעלה מעבר למרחב של פלסטינה, גם את המרחב של ירדן ומצרים, עיראק. שדות הנפט העצומים בעיראק כמובן היו יעד שמבחינתם זה העניין של זמן שזה יפול לידי הגרמני. ומאוד חששו ממשל וישי שעלה באותה תקופה ב-1940 ושעד באותו זמן בסוריה ובלבנון. והוא היה שם כמה קילומטרים מפה, אויב הגרמני, לצורך העניין. וב-1941 הם טיפסו את צה"ל והחליטו להגדיל את המושג פלסטין פורטס. זאת אומרת, המבצר האחרון הפלסטיני, של פלסטינה, של ארץ ישראל. והחלו לאסוף את התחומים. רגע, למצדל הכמל אנחנו נגיע. זה עוד לפני המושג מצדל הכמל. ובאותה תקופה הרוסים היו כל כך קרובים כבר, והמצב היה כל כך גרוע שהם פחדו שברגע שהצבא האדום ייפול, הגרמנים ישעטו דרך הקווקז, יכבשו דרומה. בטורקיה אף אחד כבר לא יעצור אותם, באזור ממשל וישי הם אפילו יעזרו להם, ובצ'יק הם ישטפו את ארץ ישראל. והמקום היחיד שבעצם הם יכולו להתבצר עליו בצורה מאוד נוחה מבחינה אסטרטגית וגם עם גישה ימית שתוכל אולי להעביר להם אספקה דרך הים התיכון, במידה וזה יקרה, זה היה הכרמל. ובעזרת קבוצת ענק של קבלנים, שחלקם הגדול בריטי במקור עם משרדים ארץ ישראלים, משרדים בפלסטינה, והמשרד הארץ ישראלי העיקרי שריכז כאן את הבנייה מבחינת כוחות יהודים, היה חברת סולל בונה, שבתחילת 1942 קיבלה סכומי עתק בשביל להתחיל לבנות פיצויים בכל רחבי הכרמל. כל השטח של הכרמל הוכרז כשטח צבאי סגור, כל מה שלא היה בו אזורים היו שם בשביל שכונות באותה תקופה, ולכן גם הנבואה שבה אנחנו נמצאים כרגע, אמנם היו שכונות מעליה, שכונות מתחתיה, אבל כאן יש שכונות, ולכן אנחנו נמצאים בתוך השטח הצבאי הסגור מסוף 1941 ועד 1942 והלאה. שטח צבאי סגור של פלסטין פיינל פורטרס. ומאותה תקופה השתמרו לנו מספר מצומצם מאוד של מוקדים שלא נהרסו במשך השנים, מכיוון שעיקר הבונקרים שנבנו באותה תקופה נבנו במקומות שהיום זה השכונות של חיפה ולכן שום דבר לא שרד, אבל בשלושה מוקדים נשארו בונקרים. אחד זה ליד חופשת ה-40 קרוב לצומת דמון בראש הכרמל, יש בונקר בודד. שני, בונקר שנמצא בצד המערבי של הבסיס העליון של סלם ארץ, הבסיס של חיל האוויר, שחיל האוויר, חיל הים, יושבים שם כוחות גם וגם, שרואים אותו מלמטה, מכיוון דרך סלם ארץ, מקריית אליעזר, קריית אליהו, רואים בונקר קטנצ'יק למעלה, שפונה כלפי מערב, כלפי רמב"ם. מלמטה אני מאוד מקווה שנוכל להצביע לכם עליו באופן מדויק ולהראות לכם את הבונקר, וכאן ישתמרו עוד בונקרים נוספים מאותה תקופה שכמובן מגנים כלפי צפון, מהווים את התצפית כלפי צפון שמגינה על, על הבסיסים שנמצאים כאן למעלה. בסוף חורף 1942 רומל מובס בקרב אל אלמיין. במקביל, סוף סוף המערכה מתחילה להשתנות. האמריקאים טיפה מנצחים מערכות האוקיינוס השקט, המערכות של הצבא האדום בחורף 1942, ובפת אחת בחורף 1942 כל הגלגל מתהפך בעצם בכל השטח, והבריטים מבינים שסיכוי שהצליחו להינצל. ואז הם מפסיקים את התקציב לפרויקט, והפרויקט נעצר, וכל הבונקרים שהיו באותה תקופה בעצם ננטשים, והשטח כבר נמצא שזה סגור. היישוב הזה בכל זאת כאן חשש עדיין, בתקופה שנקרא תקופת מתי ימי חרדה, שהפרידה בעצם בין סוף החורף של הקרבות של סטלינגרד וקרבות הצבא האדום לבין ההפסד של רומל בקרב אל אלמיין, תקופה של 200 ימים של חרדה, שבהם היישוב היהודי עדיין חשש שהוא בעצמו עלול ליפול. הבריטים כבר באותה תקופה הבינו שגם אם ארץ ישראל תיכבש בידי כוח צפון אפריקה, כל מה שהם יעשו זה להעלות על ספינות ולברוח מכאן, כי הצפון כבר שם מה גם שהפקוסים מקבלים אותה תקופה ולפקוסים להפגיז את אדמת גרמניה.
שם של סגירה, שהיהודים התבצרו שם במטרה שזה יהיה להם יותר נכון, בסופו של דבר כשהם לא יפו יותר להם כל האומרים, פשוט התאבדו. אז אותה גבורה הירואית הייתה הסמל של מצדה לכרמל, ובסופו של דבר אחרי 200 ימי החרדה רומל הובס בצפון אפריקה והאתיופיה היהודי יכל למשוך לרווחה, ובזכותם נפרו הבולגרים שאותם הזכרתי קודם, שאין המפוארים ביותר של מדרונגה הזו. אז ב-1943 סוף סוף השטח כאן נפתח חזרה לטובת הציבור, כבר לא היה שייך לא לחבר'ה של היישוב היהודי ולא לחבר'ה הבריטים, ומאז יש לנו את הבונקרים היהודים. אז קחו לכם כמה דקות, תראו את הקפלה, תראו את הקפלה של יעקב שחר, תהנו רגע מהנוף והבונקרים, ואז אנחנו נרד למטה.